שלום, כנסו ללימודים אונליין, אנחנו בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד את לימודי העיצוב, עיצוב גרפי, בניית אתרים, UX, UI, בדגש על עיצוב אפליקציות, עיצוב אתרים בוורדפרס ואלמנטור. היום נראה לכם בסרטון uh, בתוכנת הפוטושופ, איך אנחנו עושים אפקט די פשוט, מאוד אפקטיבי, שנקרא דו-אוטון. נכנסתי לפה תמונה, מה שאני בעצם עושה אם נלחץ פעמיים על התמונה, על הטקסט, ייפתח החלון של ה-Layer style, ובתוך ה-Layer style אתם תמצאו את כל האופציות של האפקטים, ולמעלה, blending options. אם אני לוחץ על blending options, מוריד את ה channels נגיד מוריד את ה-R, אוקיי, ומה שאני עושה בעצם, אני משכפל את התמונה בעזרת ctrl j שם את התמונה שהכפלתי מתחת, ולתמונה ששכפלתי אני מוסיף את הצ'אנל חזרה. עכשיו עדיין לא קרה שום דבר, אבל אם אני מזיז את התמונה שמעל, אתם תראו שהיא משלימה את הצבעים, ובעצם יוצרת את האפקט של הדו-אוטון. יש שם המון המון דוגמאות, זה נקרא דו -טון. מאוד אפקטיבי לפוסטרים, פליירים. ניתן צבע לטקסט דרך ה-Properities, do what on effect. אפקט מאוד פשוט, כשאנחנו רואים אותו לפעמים נראה מורכב, או שאנחנו חושבים שהוא מסובך, אבל מה שעשיתי פשוט שיניתי את הצ'אנלים. אז שוב פעם נחזור על הפעולה, לחיצה פעמיים על השכבה, תיתן לכם את האופציה. להחסיר או להוסיף צ'אנלים, אני רוצה לשנות צבעים. נשאיר את ה-G מחובה, או רק את ה-R. ואתם תשימו לב שאם אין לי את התמונה מתחת, אז התמונה בעצם יש את החסר צבעים. יש לנו רק כחול, רק בלו מתוך ה-RGB, רד גרין בלו, אם אני מוסיף את התמונה, קיבלנו את האפקט של הדו-אוטון. לעוד לא סרטונים, טיפים, טריקים, חפשו אותנו בגוגל, סולו לימודים אונליין, יש לנו המון וידאוים על פוטושופ, אילוסטרייטור, אלמנטור, וורדפרס, אובי-אקס-די, ותודה שצפיתם בסרטון.